שיעור שני, פרשת ויקרא. פסוק זין. ונוסנו בני אהרן הכהן אש על המזבח, ואורחו עצים על האש. אומר תרגום. ויתנו בני אהרן כהן אש עושו על מטבחו, ויסדרו נועיו על אש עושו. רש"י. ונתנו אש, אף על פי שהאש יורדת מן השומיים, מצווה להביא מן ההדיות. וככה זה כל החיים שלנו, לא רק בבית המקדוש. בבית המקדוש היה יורד אש מן השומיים, אבל מה? הקדוש ברוך הוא אומר, מה שאני נותן, אני נותן, אבל אתה צריך לעשות, את המעשה שלך אתה צריך לעשות. למעשה כל החיים שלנו ככה. הכל הקדוש ברוך הוא עושה. רק יהודי חייב לעשות. יהודי חייב לעשות. אבל לא שיחשוב שהוא עושה רק ממילא זה מן השומיים. בני אהרן הכהן, כשהוא בכהונו, אם עבד בבגדי כהן הדיות, עבודתו פסולה. יפה מאוד. אז זה הולך על כהן גדול. בבגדי כהן הדיות, אם כהן גדול עבד בבגדי כהן הדיות, אז עבודתו פסולה. בסדר גמור. פסוק הבא, ואורחו בני אהרן הכהנים איס הנסוכים איס הרויש ואיס הפודר, על העצים אשר על האיש אשר על המזבח. אומר התרגום, ויסדרו בני אהרן כהנה יס אבריו, יס רישו ויס תרבו על היו, די על אשוס די על מטבחו. אומר רש"י, בני אהרן הכהנים כשהם בכהונם, הכהן הדיות שעבד בשמונה בגודים, עבודתו פסולה. איי איי איי, אז למדנו שכהן גדול שלבש ארבו בגודים, עבודתו פסולה. כהן הדיות שלבש שמונה בגודים, עבודתו פסולה. למה התורה העדיפה להגיד לי את זה בפסוק זין ואת זה בפסוק ח'? אומר רב זלמן סורוצקין, פסוק זין מדבר ונטו בני אהרן הכהן אש על המזבח. אש? איזה מסוכן. ומדובר פה על כהן גודל עם שמונה בגודים. אולי כדאי שלבש במקרה הזה רק ארבעה בגדים. לכן פה אמרה התורה, לא, כהן גודל שלבש ארבעה בגדים, עבודתו פסולה, אפילו שמדובר על אש. לעומת זאת בפסוק ח' על מה מדובר, וערכו בני אהרן הכהנים את הנתחים, את הראש ואת הפדר. אז מדובר על הקרבת קורבן? הקרבת קורבן זה מאוד, מאוד חשוב. אז אולי כדאי שהכהן הדיות ילבש את השמונה בגדים? לכן, פה השמיע לנו התורה, לא, כהן הדיות לא לובש יותר מארבעה בגדים. הלאה ברש"י, את הנתחים, את הראש, אתה אומר נתחים, אז הראש לכאורה זה חלק מהנתחים. אומר רש"י, לפי שאין הראש בכלל הפשט שכבר הוא טז בשחיטה, לפי כך הוא צריך למנותו לעצמו, כמה שכבר שחטו. ואת הפדר, מה זה פדר? זה חתיכת שומן, כמו, זה חלק שמפריד, שומן כזה. אז את זה, כששחטו, אז יש הרבה דם, את זה מכסים את הראש עם הפדר הזה, וככה מעלים את זה למזבח. אומר רש"י, את הפדר למה נאמר? ללמד חו, שמעלה הוא עם הראש, ומכסה בו את בית השחיטה, וזהו דרך כבוד של מעלה. במפורשים כתוב, שזה עוד דבר, להראות לך למה בן אדם חוטא, כי הראש שלו נמצא בתוך השומן. הראש שלו נמצא בו, אילו מה זה, זה הסיבה שבן אדם חוטא. אשר על המזבח, שלא יהיו הגזירין יוצאין חוץ למערוכה. את הגזירי עצים ששמים צריכים לראות שזה יהיה מסודר יפה בתוך המערכה, לא לצאת החוצה. פסוק הבא, וקיר בו יוכו וירחץ במוהים ויקטירה כהנס הכהילה מזבחו אילו אישי ריח ניחויח לאדוני. אומר התרגום, וגבי יוכרה אוי יחלל במאיו ויסקן או יסקו אילו למטבחה או לא עושו קורבן דמיסקבל ברעב או קודום אדוני. רש"י, עולה, לשם עולה יקטירנו. אישה, כשישחתנו, יהיה שוחתו לשם האש. וכל אישה, לשון אש. ניחוח, נחת רוח לפניי, שאמרתי ונעשה רצוני. שאמרתי ונעשה רצוני, השם אמר ואנחנו עושים, אז זה נחת רוח. פסוק הבא, פסוק י', ואם מן הצוין קורבנוי, מן הכסובים או מן העיזים, לאוילו,
זוכר תומים יקריבנו, אומר התרגום, וימין ענק ובני מינים ראיו, מיני בני איזאי עלה עלתה, דחר שלים יקר ויני רשי, ואם מן הצון, וב מוסיף על עניין ראשון, ואם מן הצון, מה זה מוסיף? זה בא להגיד שכל הדינים שם שייכים גם לצון, לא רק לבקר. וגם כל הדינים של הצון שייכים לבקר. מה יש? בצון כתוב שהשחיטה היא בצפון, אז זה הולך גם על הבקר, עולה, נשחטת בצפון. וכאן יש דברים שלא כתוב, זה הכל בא לסדר את שני הדברים ביחד. וב מוסיף על עניין ראשון, ולמה הפסיק? ליתן רווח למשה להתבונן בין פרשה לפרשה. אומר על הרשי, מן הצון, מן הכסבים או מן העיזים, הרי אלו ג' מיעוטין, פרט לזקן, לחולה ולמזוהם. זקן שהוא עבר את הגיל שלו, לחולה הכוונה בהמה חולה, ומזוהם הכוונה שיוצא ממנה ריח לא טוב, אז לא מקריבים את זה למזבח. המשך ההפטרה, זה ישעיהו פרק מ"ג פסוק כ"ח ופרק מ"ד פסוק א' ב', אומר הנביא המשך של אתמול. אתמול דיברנו על זה שבני ישראל לא מתנהגים כמו שצריך. ועכשיו הוא ממשיך הלאה. אביך הראשון חטא ומליציך פשעו בי. אומר רשי, אביך הראשון זה הכוונה לאברהם אבינו, שאל במה ידע כי ירשנה. ומליציך הכוונה ליצחוק אבינו, שהגמור בשבס דף פייטט אומרת שיצחק אבינו לעתיד לבוא יהיה מליציו ישר על ישראל. קדוש ברוך הוא יגיד לו, בניך חטאו לי, אז הוא יגיד, ריבונו של עולם, יש לי חשבון. מה החשבון? רק 70 שנה בן אדם חי, עד גיל 20 אתה לא מעניש, נשאר רק 50 שנה, מתוך זה חצי זה לילה, מתוך זה אותו חצי. חשבון שלם. אבל הוא אומר, תשמע, מליציך פשעו בי. היצחוק הובינו הזה שהוא המליציו ישר, אבל מצד שני, הוא בחר באיסוב, הוא אהב את איסוב. הוא אומר, קדוש ברוך הוא אהב את איסוב, אז זה לא בסדר. ואחלל שורי קוידש, ואתנה לחרם ליעקב, וישראל לגידופים. בגלל זה אני חיללתי שרי קודש. מה זה שרי קודש? הכוונה לעם ישראל. ואתנה לחרם יעקב, את עם ישראל לחרם להריגה, וישראל לגידופים, לביזיונות בעמים. ועתה שמע יעקב, עבדי וישראל בחרתי בו. אומר עכשיו הקדוש ברוך הוא, נוסח חדש, ואתה שמע יעקב עבדי וישראל בחרתי בו, כה יאמר אדוני עושך ויוצרך מבטן יזרקה, אל תירא עבדי יעקב וישורון בחרתי בו. אתה שומע? אל תפחד, אני בחרתי בך ואני יערה רוח טהרה ממרום. ההמשך יהיה שהקדוש ברוך הוא באמת יעשה שכולם יחזרו בתשובה. כסובים, משלי פרק חף א', פסוק חף א', חף ב', חף ג' וחף ד'. אומר שלמה המלך, רודף צדקה וחסד, ימצא חיים צדקה וכבוד. אדם שרודף צדקה וחסד, אז איזה חסד השם יכול לעשות איתו? הוא כל כך רוצה לעשות צדקה, אז השם נותן לו אפשרות לעשות צדקה. חוץ מזה, גם ימצא חיים וכבוד. אבל גם צדקה, השם ממציא לו לעשות צדקה. זה הוא כל כך רוצה. עיר גיבורים עלה חכם, ויורד עוז מבטחה. עיר גיבורים עלה חכם, הכוונה למשה רבינו. הוא עלה לשמיים, לקחת את התורה, והמלאכי השרת התנגדו לו. ויורד עוז מבטחה, והוא הצליח לעמוד בוויכוח איתם. אחזק בכיסא כבודי וענה להם תשובה. הוא ענה להם. יש כאלה מפרשים שאומרים, חוץ מהתשובות המפורסמות, מה שכתוב בגמרא שהוא אמר, יש כאלה מהמפורשים שאומרים שהוא אמר, הקדוש ברוך הוא אמר להם, מה אתם רוצים? אז הם אמרו, מה, אנשים עושים עבירות וזה. אמר הקדוש ברוך הוא, תענה להם. מה תענה להם? תשובה. האדם יכול לעשות תשובה. וענה להם תשובה. פסוק הבא, שומר פיו ולשונו, שומר מצרות נפשו. אדם שסוגר את הפה, אז הוא לא אוכל טרפות ונבלות, ולא מוציא טרפות ונבלות. שומר פיו מלהכניס דברים לא טובים, ולשונו מלהוציא דברים לא טובים, שומר מצרות נפשו. זד יהיר לץ שמו, עושה בעברת זדון.
לץ יהיר, אדם שהוא גס רוח, לא אכפת לו הפה שלו. אז לץ שמו, מצד אחד נקרא לץ, ויותר גרוע שהוא עושה בעברת זדון, הוא עובר במיזיד על הדברים, והסוף יהיה חמור מאוד. המשנה היא משנה במסכת שבת, פרק כ"ד, אולי סיפור קצר לפני כן, רבי יהודה צדקה, זכר צדיק לברכה, היה ילד כשהאדמור מגור, האמרי אמת, הגיע לארץ. ואז הוא נדחף בין כולם. כשהוא הגיע עד האדמור, האדמור שאל אותו, מה אתה לומד? הוא אמר, אני לומד מסכת שבת. שאל אותו האדמור, כמה פרקים יש? אמר לו, כ"ד. שאל אותו, למה? וזה הוא לא ידע. אז הוא רץ לבקש מהמלמד שלו שיסביר לו, וחזר חזרה. הוא אמר לרבה, יש שתי סיבות. סיבה אחת, ששבת היא מלכה. וכתוב שלקלה עושים 24 תכשיטים, אז זה ה-24 תכשיטים, ה-24 פרקים של מסכת שבת. עוד דבר, מי ששומר שבת כאילו שומר את כל התורה כולה. ממילא, ה-24 פרקים זה כנגד 24 ספרים שיש בכתבי הקודש, שמי ששומר את השבת כאילו שמר את כל התורה כולה. אומרת המשנה, מסכת שבת, פרק כ"ד, כאן מדברים על אדם שהלך בדרך, והנה נכנסה שבת. עכשיו יש לו דברים, כבר לא מדברים על מוקצה, מדברים אבל על טלטול, שזה עבירה חמורה. מי שהחשיך בדרך, נותן כיסו לנוכרי, אם יש שם גוי. ואם אין עמו נוכרי, או שיש עמו נוכרי אבל הוא לא סומך עליו, הוא ייקח לו את הארנק ויברח. מניחו על החמור, אבל יש בעיה, יש איסור מחמר בשבת. אם אני שם את הדברים שלי על החמור, זה איסור מחמר. לכן כתוב כאן שאומנם הוא שם את הדברים, אבל כל פעם לפני שהחמור עוצר הוא צריך לקחת את זה. לפני שהחמור מתחיל ללכת הוא צריך לקחת את זה. ואז רק כשהחמור כל הזמן הולך זה בסדר. הגיע, כי על ידי שהוא לוקח לפני שהחמור עצר, אז אין כאן הנחה ואין כאן עקירה. אז לכן זה בסדר. הגיע לחצר, זה מקרה אחר. הוא הלך, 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 הלך. אופס, הוא הגיע לחצר המשתמרת. חצר נורמלית שאפשר לשים שם את הדברים בלי שנפחד כל הזמן. נוטל את הכלים הניטלים בשבת. ושאינה ניטלין בשבת, יש לו גם דברים שהם מוקצה. אז מתיר את החבלים והעסקים נופלים מאליהם. מה יהיה אם זה כלים שבירים? אז כתוב שאפשר להביא את הקרים וקסתות ולשים, ואז... אבל מה יהיה אם זה דברים כבדים, אז הוא מבטל כלי מאיחנו, כי הקרים וקסתות היו ראויים לשימוש. ועכשיו שישים על זה את המוקצה, זה הופך להיות בטל מאיחנו, בטל ממה שזה היה מוכן בערב שבת. אז זה בעיה. אז צריכים לדעת. משנה ב' מתירים פקיעי אמיר לפני בהמה. כאן כתוב שמותר לתת לבהמה לאכול בשבת, כי מזונותיה עליי. אבל אסור לתרוח תרחה יתרה. אז מה שצריך, צריך. מה שלא צריך, לא צריך. מתירים פקיעי אמיר לפני בהמה. ומפספסים את הכיפין. זה סוג אחר של אוכל, אז מותר לא רק לפתוח את החבילה, אלא גם לפורר אותה. אבל לא את הזירין, כי זה כבר נקרא לפנק את הבהמה, וזה תרחה יתרה, זה אסור. אין מרסקין לא את השחת, ולא את החרובין לפני הבהמה. בין דקה, בין גסה. למה? כי זה תרחה יתרה. אבל רבי יהודה מתיר בחרובין לדקה, כי הוא אומר חרוב זה פרי קשה. הבהמה הדקה לא יכולה, צריך לפורר לה את זה. ואם אלה אם צריך, אז זה לא תרחה יתרה. זה המחלוקת. משנה ג' כאן מדובר על גמל שאמור לצאת לדרך, והגמל, אתם יודעים, בדרך הוא ספינת המדבר, הוא 10 ימים יכול בלי לאכול. אבל צריך לפני כן לתדלק אותו. להכניס לו חזק. אז זה נקרא להאביס אותו. להאביס, לוקחים צינור ארוך, דוחפים לו על הגמל עד לתוך הקיבה. ואז דוחפים את האוכל פנימה, והוא לא יכול להוציא את זה. הוא לא יכול להוציא את זה. אז אין אובסים את הגמל, ולא דורסין, אבל מלעיטין. לתת לו לאכול הרבה זה מותר. אבל אסור להאביס אותו. זה תרחה יתרה. ואין ממרים
ואין ממרים את העגלים, אבל מלעיתין. מה זה אין ממרים? אותו הדבר. המלאכה היא אותה מלאכה, רק כמו שאומרים לקצור תבועה ולגדור תמרים ולמסוק זיתים, ככה גם פה יש כל מיני שמות לאותה מלאכה. אין אובסים את הגמל ולא דורסין, אבל מלעיתין, ואין ממרים את העגלים, אבל מלעיתין, ומהלקטין לתרנגולים, ונותנים מים למורסן, אבל לא גובלים, אסור לערבב. עכשיו, ואין נותנים מים לפני דבורים ולפני יונים שבשובח. למה? כי הם מתעופפים. אז אם הם מתעופפים, הם לוקחים לבד מים. כיוון שהם לוקחים לבד, אז לתת להם מים זה כבר תרחה יתירה וזה אסור. אבל נותנים לפני אווזים ותרנגולים ולפני יוני הרדסיות, כי כל אלה הם לא הולכים לחפש מים. אז אם הם לא הולכים, אני צריך לתת להם. משנה ד' מחתכין את הדלויים לפני הבהמה, ואת הנבילה לפני הכלבים. הדלויים זה מאכל אדם, ואף על פי כן מותר בשבת לחתוך את זה, לתת לבהמה לאכול. אותו הדבר נבילה, למרות שבערב שבת הנבילה הזאת הייתה עדיין חיה. ואם היא חיה, אז היא לא הייתה מאכל לבהמה, לכלבים. ואף על פי כן, אם היא מתה בשבת, מותר לחתוך לכלבים. רבי יהודה אומר, אם לא הייתה נבלה מערב שבת אסורה, לפי שאינה מן המוכן, זה מוקצה. משנה ה', הדין הוא שהתורה מרשה לבעל או לאבא להפר נדרים ביום שומעו. אבל אם יום שומעו זה שבת, אז הדין הוא שמותר, מפירים נדרים בשבת. מה הדין סתם נדר? אני רוצה ללכת לחכם להתיר נדרים. אז זה אסור, אלא אם כן, זה נדר שקשור לשבת. למשל, אדם נדר לא לאכול בשבת. אז זה משהו אחר, אז מותר ללכת לחכם. אבל אם זה לא נדר שקשור לשבת, אסור להפר בשבת. לכן הוא אומר, מפירים נדרים בשבת. מפירים זה הבעל והאבא. אבל נשאלים לנדרים שרק שהם לצורך השבת. פוקקים את המאור ומודדים את המטלית ואת המקווה. כאן המשנה מדברת על זה שאסור לעשות שום מדידה בשבת, אלא אם כן זה לצורך מצווה. אז פוקקים את המאור, הכוונה פעם לא היה להם פלורוסנטים, אז הם היו עושים חור בתקרה, והיה תלוי מעל זה כזה מין גגון. רוצים חושך, מורידים את זה, ואז זה סותם. מודדים את המטלית, מטלית שנגעה בשרץ ונגעה באוכל, אני צריך למדוד אם המטלית יש לה שיעור לקבל טומאה, אז זה מדידה של מצווה, או אותו דבר מקווה, זה מדידה של מצווה. ומעשה בימי אביו של רבי צדוק ובימי אבא שאול בן בוטנית, שפקקו את המאור בתפיח, וקשרו את המקידה בגמי, לידה אם יש בגיגית פותח תפח עם לב, ומדבריהם למדנו שפוקקים ומודדים וקושרים בשבת. כאן יש כמה וכמה הסברים במשנה, נסביר את זה לפי רבינו עובדיה מברטנורה. היה בית ולידו עוד בית, ביניהם יש שביל צר מעליו גגון. בעצם אם ככה שני הבתים מחוברים. עכשיו, כיוון שמחוברים, אז אם יהיה טומאה בבית אחד ויש חלון, אז הטומאה תעבור לבית השני. יש שביל באמצע? לא, אבל זה שביל מכוסה. אם היה פותח תפח, אם היה חור בגגון בגודל תפח, אז הטומאה הייתה בורחת משם ולא הייתה עוברת לבית השני. עכשיו מה עשו? כאן היה גוסס, אז הלכו בבית השני וסתמו את החלון על ידי מקידה. מקידה זה כלי חרס. כלי חרס מתאמה רק מתוכו ולא מגבו. אז סגרו את החור על ידי כלי חרס. וככה זה נעצר הטומאה. בשבת החליטו שרוצים קצת אוויר, רוצים קצת אור. אבל צריכים לדעת מה יהיה אם יפתחו, ייכנס הטומאה. הלכו וקשרו למקל ארוך משהו בגודל של טפח. אמרו עכשיו עם זה נוכל למדוד את החור בתקרה שמה. ונראה, ככה עשו, ומדבריהם למדנו שפוקקין ומודדים וקושרים בשבת. רק רבינו עובדיה ברטונרה אומר, בתנאי שזה לא יהיה קשר של קיימה, כי קשר של קיימה אסור בשבת, והמדידה, דווקא מדידה של מצווה.
עד כאן המשניות. עכשיו גמרא מסכת שבת דף קנ"ה עמוד ב'. אומרת הגמרא תניא, נותנים מזונות לפני כלב ואין נותנים מזונות לפני חזיר. כן, מדובר בשבת. ומה ההפרש בין זה לזה? למה לכלב מותר לתת ובשבת ולחזיר אסור? מדובר ששניהם שייכים לי. התשובה היא, זה מזונותיו עליך וזה אין מזונותיו עליך. למה? אם זה חזיר שלי אז אין מזונותיי עליי? אין מזונותיו עליי? התשובה היא ודאי שלא. אסור לך לגדל חזיר, אתה יהודי, אסור לך, אז אין מזונותיו עליך. אבל הכלב מזונותיו עליך, ולכן אתה חייב לתת לו בשבת גם כן לאכול. אומר רב אשי, מתניתי נמי דייקה, יש לי באמת ראיה מהמשנה לדין הזה. דתני, אין נותנים מים לפני דבורים ולא יונים ולפני יונים שבשובח. זה מה שלמדנו במשניות. אבל נותנים לפני אווזים ולפני תרנגולים ולפני יוני הרדסיות. מה היא טעמה? לאו משום דהני מזונותן עליך והני אין מזונותן עליך? והנה לך ראיה שזה החילוק? אומרת הגמרא לא. ולתאימך, לפי דעתך, מהי איריה מאיה, אפילו חיטי ושער אינה מלו. אם אין מזונותן עליך, אז אסור לתת להם כלום. אז למה הגמרא אמרה, המשנה אמרה שזה רק מים אסור לתת להם? אלא שאיני מאיה דשכיחי באגמא. שמה הסיבה היא אחרת. שמה הסיבה היא שהם יכולים לדאוג לעצמם, וזה טרחה יתרה, לא מצד שהם מזונותיו עליך או לא. דורש רבי יונה, הפיתחא דבי נשיאה. מהי דכתיב יודע צדיק דין דלים? יודע הקדוש ברוך הוא בכלב שמזונותיו מועטין. לפיכך שוהה אכילתו במאב שלושה ימים. למה השם שומר את המזונות בתוך הבטן של הכלב שלושה ימים? רחמנות, אין לו הרבה אוכל, אז לפחות שיהיה סביע שלושה ימים. כדתנן, כמה תשהה אכילתו במאב ויהה תמה? מדובר פה על כלב שאכל בשר אדם, אז זה תמה. עד מתי זה יהיה תמה? עד שזה יתעכל. כמה זמן אחרי האכילה של הכלב זה עדיין נחשב תמה וזה עדיין לא יתעכל? התשובה היא בכלב שלושה ימים מעת לעת. ובעופות ובדגים כדי שתיפול לאור ותשרף. כלומר, המערכת העיכול של הדגים ושל העופות עובדות מהר מאוד. אבל אצל כלב שלושה ימים. עומר רב אמנונה, שמע מינה, אורח ארעה למיש דאומצה לכלבה. רואים מפה שהשם חמל על הכלב. אז אם השם חמל עליו, גם אנחנו צריכים לחמול עליו. ולכן, זה דבר נורמלי לתת חתיכה בשר לכלב לאכול. וכמה? עומר רב מרי, משך עודני וחוט רע בתרי. תן לו קצת בשר ותרביץ לו עם הכל. והני מילי גם זה רק בדברה, בשדה. אבל במטה לא. דעתי למשרח, הוא עוד ילך אחריך, יהיה לך ביזיונות מזה. ילך אחריך עד הבית כנסת. אומר רב פופה, לידעניה מכלבה, ולידעתיר מחזירה. אומר רב פופה, תדע לך, אין יותר אני מכלב, ואין יותר עשיר מחזיר. פשטס, מה הכוונה? כלב, הוא אוכל רק בשר ודברים טובים, אז הוא אני, חביבי, אין מה לעשות. אבל החזיר אוכל כל זבל. ממילא הוא הכי עשיר בעולם, זבל לא חסר. בבן יהוידה אומר, מלכות פרס נקראת כלב. בשביל זה קורש, קרוי כלב, כי הוא ינק מכלבה. אז כיוון שמלכות פרס זה כלב, ופרס שלטה מעט מאוד זמן, לכן לית דעניה מכלבה. לעומת זאת מלכות אדום זה חזיר. ורחמון אל יצלן הם שולטים עלינו כבר 2,000 שנה, לכן לית דעתיר מחזירה. עוד הסבר. לשון הרע, כתוב מי שמדבר לשון הרע, ראוי להשליחו לכלבים. ממילא, אם לשון הרע ראוי להשליחו לכלבים, אז כלב זה האבון של לשון הרע. עוד דבר כתוב על מי שמדבר לשון הרע, שכשהוא מדבר לשון הרע, כל המצוות שלו עוברות לזה שהוא דיבר עליו. יוצא שלי דעניה מכלבה, מסכן, רחמן ליצלן, הוא מסכן לא רק שדיבר זה וראוי להשליחו לכלבים, עוד בנוסף לכל, אין לו כבר מצוות. לעומת זאת, לידי עתיר מחזירה. מה זה לידי עתיר מחזירה?
בעל צדקה שמחזר על הפתחים, אין יותר עשיר ממנו, כי הוא מקבל ביזיונות, וכל הצדקות שהוא אוסף נזקפים עליו. אז זה נקרא שהוא הכי עשיר בעולם, כי יש לו הרבה מצוות. עוד דבר אומרים, בעל לשון הרע נקרא כלב כי ראוי להשליחו לכלבים. אבל מה, המצווה הזאת היא ענייה נורא. הרבה אנשים נכשלים בזה. אז לי דעניה מקלבה, הכוונה, המצווה הזאת של הלשון הרע, זה מצווה ענייה מאוד. לעומת זאת, חזיר, לא לאכול חזיר, שמשמור. אין יהודי שאוכל חזיר. לידעתיר מחזירה, המצווה הזאת כל כך מאושרת, כל כך עשירה, והמצווה הזאת כל כך ענייה, הרבה אנשים נכשלים בעניין של לשון הרע. הזוהר הקדוש עדיין בעניין הקורבנות, רבי יהודה אומר, איכלו רעים שתו ושיחרו דודים, אילין כל מורי די יבבה ויללה. היה הפסוק הזה הולך על כל התקיעות והשברים. דהיתבסמו כולהו והתברכו כחדה, כולם מתברכים ומתבסמים ביחד ביום שהוקם המשכן. דה מסעודת הדמלכה מתהניין קולה, כולם נהנים מסעודת המלך. ואם אתה יחלי כולו בשעית הדמלכה יתחדי, בשעה שהשם שמח. ועל דה מלכה יתחדי וחדי למטרונית בקדמיתה, ועל זה המלך שמח ומשמח את המלכה. בהתחלה לבטר כולון אחלן וחדן, אחרי שכולם אוכלים ושמחים. רבי אבא אומר, איכלו רעים שתו ושחרו דודים, אילין אינון שיט דקאמרן. זה שש ספירות שדיברנו עליהם פעם שעברה. ואילין אינון דכתיב בהו אביאני המלך הדרה וגוימר, שתו ושחרו מהויין דרבי לכל ה... רבי אלעזר אומר, כל אינון דלטטה דקייבן דאינון שיט יתברכן, כולו דלטטה מתברכן. כל המידות, אפילו של מתחת למידות האלה, גם כן מתברכים. רבי שמעון אומר, כולה שפיר, כל הדברים שאמרתם זה הכל נכון, אבל רזה דמילה, הסוד האמיתי של הדברים, יאכלו רעים לאילה, למעלה, שתו ושחרו דודים לטטה. אומר לי רבי אלעזר, מן אינון לאילה ומן אינון לטטה? מי זה למעלה, למטה? מה אתה מדבר? אמר לי, יהיה עוד שאלת, שאלת טוב. דאתר אילה דאינון באחדותה בחדוותה דלא מתפרשן לאלמין. זה המקום העליון ששם יש אחדות ושמחה ולא נפרדים אף פעם. הדא אילין איקרון רעים, זה נקרא רעים, הדה הוא דכתיב, ונהר יוצא מעדן, ועדן וההוא נהר לא מתפרשן לאלמין. לא נפרדים לעולם. והשתקחו לאלמין בראותה, באחדותה, בחדוותה, והם נמצאים תמיד ברצון, באחדות, בשמחה. שתו ושחרו דודים, אילין אינון לטטה, על מה זה הולך? דאיקרון, דודים לזימנין ידיען והאוקים נהר. זמנים מסוימים, לא תמיד, הם נקראים דודים. תחזי, באינון אילו יכתיב בהו אכילה בלא שתייה. מה היא טעמה? מנדאית להיגר בידי חמרה, אכילה בעיה? מי שיש לו כל כך הרבה יין צריך שתייה, צריך אכילה. ובגין דתמן שריה חמרה דמינטרה, והואיל ושם יש את היין המשומר לצדיקים לעתיד לבוא, כתיב בהו אכילה. ובאינון תתאי דבעיין שקי הוא, אבל במידות התחתונות שהם צריכים את השיקוי, את השתייה, כתיב בהו שתייה דה הכל נטיין שקי הוא בעיין מנחלה דה עמיקה, ועל דה באילין אכילה ובאילין שתייה, אילין רעים ואילין דודים. אומר לרבי אלעזר, התחזי דה הדודים חביבות האינון, המאי אינון תתאי? אני רואה שהדודים הם חביבים, אז למה הם נקראים למטה? אומר לי, אינון דתא וינדה לדא, ולא משתקחין תדיר איקרון דודים. אלה שצריכים אחד את השני, ולא תמיד נמצאים ביחד, הם נקראים דודים. ואינון דמשתקחי תדיר, ולא מתקסיין, ולא מתפרשן דא מינדה, איקרון רעים.
ועל דה אילין דודים ואילין רעים, אילין ברירותה באחדותה תדיר, ואילין בתיעובתה לזמנין. ודאו שלימותה דקולה בגינדית התברך כנסת ישראל, וכדין חדוותה בקולון אלמין. ההלכה, היום זה מהרמב"ם, מעשה הקורבנות פרק א'. קורבנות הציבור הם שני תמידים של כל יום, ומוספי שבתות וראשי חודשים והמועדות ושעיר חטאת של יום הכיפורים. וכן, אם שגגו בית דין והורו בעבודה זרה, מביא כל שבט ושבט פר ושעיר. הפר עולה, והשעיר חטאת. ואילו השעירים הם הנקראים שעירי עבודה זרה. ואם שגגו והורו בשאר מצוות, מביאים פר לחטאת, והוא הנקרא פר אלם דבר של ציבור. קורבנות היחיד הם הבכור והמעשר והפסח והחגיגה והיא שלומים, והראייה והיא אוילו. וקורבן הגר והוא עולה מן הבהמה, או שני בני יונה, או שתי תורים ושניהם עולה. או שתי בהמות, אחת עולה ואחת שלמים. והנודר או המתנדב עולה או שלמים. ושלמים הבאים עם הלחם הם הנקראים תודה. וכן קורבנות הנזיר והן עולה וחטאת ושלמים. וקורבנות מצורע הן חטאת ואשם ועולה. וקורבנות זבים ויולדות חטאת ועולה. וקורבן השוגג במצוות לא תעשה שיש בקרת הוא חטאת. ואם נסתפק לו אם עשה או לא עשה אותו החטא, מביא אשם והוא נקרא אשם תלוי. ויש עבירות שמביא עליהם אשם והוא נקרא אשם ודאי. וכן איל העולה ופר החטאת שמקריב כהן גדול משלו ביום הכיפורים, הרי הם קורבן יחיד, ופר זה הוא הנקרא פר יום הכיפורים. בעניין המוסר עדיין אנחנו בספר שערי קדושה, וכמו שאמרתי בשיעור הקודם, עכשיו יתחילו לדבר כמה ימים בעניין של השקר. אמרו במסכת סנהדרין על רב תביומי, דאילו אבו יאווה לי כל חללי דאלמה, לא אבו משנה בדיבורי, עד כדי כך. היית נותן לו כל כסף וזוב שבוילום, הוא לא ישנה בדיבורו. זימנה חדה, איקלה להו אתר דקושטה שמי. הוא הגיע למקום שנקרא קושטה. קושטה זה אמת. דלא אבו משנים בדיבורם. ולא אבו מיית איניש ולא זימני. אף פעם לא קרה שמישהו שינה בדיבורו, ואף פעם לא קרה שמישהו מת לפני הזמן שלו. אבל קרה מה שקרה, באה השכנה וביקשה את אשתו, והוא אמר, אשתי לא נמצאת. עכשיו, היא הייתה בבית, רק זה לא היה שייך לקרוא לה באותו רגע. הוא התכוון להגיד, בשבילך היא לא נמצאת. שכיבו ליתרתאין בנין, רחמון אליצלן מתו שני בנים שלו. אמרו לי, במתות המנח, פוק מאחה ולא תגרי בנה מותנה. אמרו לו, בני העיר, תעשה טובה לך מפה, אל תגרי בנו את המוות. רואים מה זה ההקפדה על דיוק של אמת. דכתיב, לימדו לשונם דבר שקר. העל אלה לא אבקוד בם, כי אם בגוי אשר כזה לא תתנקם נפשי. ולא נהנשו המרגלים ודור המדבור, אלא מפני עדות שקר שהם העידו על ארץ ישראל. ואמרו אבותינו זיכרונם לברכה, כל המחליף בדיבורו כאילו עובד אבוי דזורה. וכתיב, שש אין השנה השם, עיניים רמות, לשון שקר ויפיח כזבים. וכתיב, ואמת לא ידברו. העל אלה לא אבקוד בם. הוא כתיב מי האיש שחפץ חיים, אוהב ימים לראות טוב, נצור לשונך מרע. אז רואים שכמו שהשקר מביא את המוות, ככה מי שמדבר אמת, זה מביא לו חיים ושלום.